שמעתי שיהיה אצלכם אש במתן תורה. להגיש את האש של התורה זה רק כשיש עמל. כשרוצים להבה, אז זוקים רוח. כמו בפח והפב רוח חיים. אז רק על ידי איזו תזוזה, איזה משהו שיוצא מהגוף, אז יש אש. האש גודלת. אותו דבר, כשיש עמל ויש פלפול ויש צעוק ויש רצון ללמוד, אז זה נקרא אש התורה, אז האש עולה ועולה. ואני חושב שזהו המסר. תמיד שמעתי מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו את התורה באש. תמיד הייתה לי השאלה הזאת. למה לא במים, גשם? למה אש? כי הגשם יורד. והאש עולה. ויותר יש אש, זה רק על ידי שאדם עושה, זורק אוויר מהפה, הבל. מאמץ, מאמץ. אני זוכר במרוקו, לא היה לנו גז. כשאנחנו רוצים לעשות סטייקים על האש, אז היינו מביאים איזה נייר, והיינו נייר, משהו ש... לא יודע איך אומרים לו, ב... מפוח. וככה אוויר יוצא, וככה היה אש עולה. והעמל של התורה זה מפוח, זה מפוח, זה... ולכן התורה נקראת אש. כמובן, הדבר תורה הזה לנשמת מימון אדמון לרחל הכהן, רבנו רחמה בת מרים ועזיזה בת אורי, זכרונם לברכה. אז ברוך השם, כשיש יש אש התורה, אז זה סימן שבשמיים, זה סימן, רבותיי, שהתקשרנו עם מה שקיבלנו במתן תורה לפני כמה אלפי שנים. וכמובן, רבותיי, שאתם יודעים שלכל חג וחג יש לו את, את התאריך שלו. לפסח יש התאריך, לשבועות יש התאריך, את חג השבועות יש התאריך, את הסוכות יש התאריך, ראש השנה את התאריך שלו, לחנוכה, לפורים, לראש השנה, לכיפור וסוכות, אבל תאריך למתן תורה אין. תאריך למתן תורה אין. זה רק חג השבועות. חג השבועות. וספתם לכם שבעה שבועות, ואחר כך, בעצם היום הזה, עצרת יהיה לכם, אתם קוראים לזה, מה, בשביל... זה הגיוני, סופרים שבעה שבועות, ועושים מזה חג, וזה חג, עצרת. נכון, זה מתן תורה, אבל לא כתוב. לא כתוב בתורה שזה מתן תורה. לא כתוב. בוודאי רבותיי שהתשובה היא פשוטה. יש דברים שבכלל לא צריך להודע אותם. וכן אני צריך להגיד למישהו, אתה צריך לבוא לאכול. מדי הוא יאכל, אם לא יאכל ימות. יש הבאה מנה שאדם במדבר, לא ישתה מים. וצריך להגיד לו, תשתה מים. לא, מדי הוא ישתה מים. יש הבאה מנה רבותיי. אדם שירצה לטוס לאיזה מקום ואין טיסה? לא. ודאי שלא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא על מה? זה דבר שהוא נורמלי, זה דבר ש... לא צריך לחדש, לא צריך לכתוב עליו תאריך, מתי נותנים את התורה. רבותיי, כולם ידעו שהעניין של ספירת שבועות זה להתכונן למתן תורה. נכון, לא כתוב מתן תורה. לא צריך לכתוב, כי זה כל אחד ואחד יודע. הסיבה למה יצא ממצרים זה לקבל את התורה. ורבותיי, חשבתי שזה מסר לכל הדורות. מסר לכל הדורות שלא צריך לומר לזה בן אדם, תבוא ללמוד. כי זה באופן טבעי, זה באופן אוטומטי
שקיומו בעולם זה ללמוד תורה. זה צריך בכלל להגיד לו, אין מה להגיד, אין מה להגיד. ראינו רבותיי, רק דוגמה קטנה. כשבני ישראל רפו ידיהם מדברי תורה, בעמלק. מה זה רפו ידיהם מדברי תורה? רפו ידיהם מהכנה למתן תורה. כתוב, לא כתוב, לא כתוב. לא כתוב בתורה שרפו ידיהם מדברי תורה, לא כתוב. מה שכתוב, ויחנו בקפידים. מלמד שרפו ידיהם מדברי תורה, זהו. כי זה דבר שהוא הגיוני, זה דבר שאין מה לחדש בו, אין שום דבר. רבותיי, תסתכלו טוב. תינוק, ילד קטן, כשהוא נולד, הוא כבר מחפש לשתות חלב. הוא כבר מחפש. הוא כבר פותח את הפה, מחפש. הוא כבר מחפש. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא טבע בו. זה הטבעה שהקדוש ברוך הוא הטביע. ראיתי רבותיי איזה סרטון קטן של דובה. איך שנולדה, אתם יודעים, הדובים הלבנים, הם חיים בשלג, מתחת לשלג, והם ישנות שישה חודשים. מן השמם ככה. באמצע השישה חודשים הללו, היא מולידה איזה שני גורים. ככה, גור או שני גורים. ואתה רואה איך שהם עכשיו יצאו ממעימם, הם עיוורים, עיוורים, לא רואים כלום, בקושי זזים, למה כמקום צר, והם מחפשות איפה לשתות את ה... מאיפה... הם כבר יודעים שהם צריכים להתקיים, הם כבר יודעים שהם צריכים לשתות, הם כבר יודעים שהם צריכים לחפש איזה מקום. מי לימד להם? מאיפה יודעים? עכשיו הם נולדו, הם ממש קטנים קטנים. גם שערות אין להם, כלום. איך? זה טבעי. רבותיי, באדם יש לו רמה חיברים ושסה גידים. כנגד תרי"ג מצוות. ויפח באפיו רוח נשמת חיים. מאן דנפח מדלה נפח. לכל אדם ואדם, הוא יודע. כבר מהרגע שהוא נולד, בואו אני אספר לכם סיפור על איזה צדיק גדול, שפעם אחת בא לבקר אותו עוד איזה צדיק, בא לאחל לו מזל טוב, ואמר לו, חבל שלא הגעתי לברית מילה, והתחיל לדבר בדברי תורה, שני אדמו"רים מפורסמים, ופתאום אבי הבן אמר לרבי, אמר לו, אתה יודע שהבן שלי הוא צדיק. אמר לו, צדיק? בעזרת השם, מי צדיק? לא, אמר לו, הוא צדיק. מה פירוש הוא צדיק? מה, הוא נולד צדיק? אמר לו, כן, הוא צדיק. אבל בוא נראה לך איך הוא צדיק. הכניס אותו לחדר, ושם, האבא שם את הילדים שלו על המזוזה. ואיך שהוא שם את הילדים שלו על המזוזה, פתאום הילד, התינוק, התחיל לזוז. התחיל לזוז. האבא הוריד את הידיים, והילד מרגיש טוב, יושן. עוד אבא שם את הידיים על המזוזה, עוד פעם הילד מתחיל להסתובב, ויותר בידיים על המזוזה, עד שהילד קם והתחיל לצעוק, התחיל לבכות. אז אותו רב, אותו רבי, שאל את החבר שלו, מה זה? אמר לו, הקדושה. התינוק שלי מרגיש את הקדושה של המזוזה בבית. מרגיש אותה. ברגע שאני מכסה אותה, הוא כבר לא מרגיש אותה. זאת אומרת, רבותיי, מסיפור זה, כל אחד ואחד מאיתנו כבר ישבו את התכונות, גם של האמונה, גם של התורה, גם של הכל. גם של הכל. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו יודע, לפני שאני שמע בעל העולם, משביעים אותו, תצדיק ואת תהיה רשע. אני אשאל לכם שאלה, האם זה לא שבועת שווא? מה משביעים אדם שהוא בשמיים, תצדיק ואת תהיה רשע? איך דבר כזה יכול להיות? אני מתאר לעצמי, משביעים אותי, תצדיק, אבל ברגע שאני יורד לכל, אני כבר שכחתי הכל, שכחתי גם את השבועה, שכחתי הכל, אני לא יודע, בכלל, אני לא זוכר כלום.
אבל רבותיי, נכון, אתה לא שומע, אבל הגוף שלך כן שמע, הנשמה שלך כן שמע, ותלוי, ותלוי, ותלוי באדם. האדם הוא נברא עם כל התכונות שלו, עם כל התכונות של לימוד התורה והכל, עם כבר בתוך תוכו. זה דבר שהוא נורמלי, לא צריך עליו. כל האדם יודע שהמטרה שלו בעולם הזה זה ללמוד תורה, זה המטרה, זה המטרה, קיום המצוות וכו' וכו' וכו'. לכן רבותיי, לא יהיה צורך שהתורה תכתוב לך מתי ניתנה התורה. לא, כולם יודעים, ברגע שהצוות מצרים יודעים שיצאו לקבל את התורה. נוסעתם לכם עם אחות השבת, שבע שבתות של הכנה, הכנה למה? הכנה למתן תורה, וזהו גמרנו. בשביל מה צריכה התורה לכתוב לך? להפך, אם התורה הייתה כותבת, אז היה בעיה גדולה. אז כל אחד היה אומר, אני אתחיל את דף שלי מחדש בחג השבועות. לא, חבל על הזמן. חבל על הזמן. רבותיי, הייתה לי שאלה עצומה. הייתה לי שאלה עצומה על קריעת ים סוף. בקריעת ים סוף אנחנו יודעים שבכלל אני לא מבין מה היה הצורך של קריעת ים סוף. אני לא מבין. מה הרעיון של קריעת ים סוף? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לראות ניסים ונפלאות לעם ישראל, כבר ראה אותם במצרים. עם ישראל קריבו קורבן פסח. עם ישראל עשו, ראו ניסים ונפלאות במצרים. ראו את פרעה מתחנן למשה רבינו לצאת. ראו מכת בכורות. ממש משכו ידיהם מעבודה זרה. ראו דברים. אפילו הנביא מתפעל. הקדוש ברוך הוא אומר לנביא, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. רבותיי, תשמעו טוב. אם אני אגיד לכם עכשיו, בוא אחריי, השאלה הראשונה שלכם תהיה, לאן? אני אגיד לכם, בוא נלך ברגל, לקריית שמונה. מה תגידו לי? מה עם האוכל? איפה נשען? מה עם הילדים? מה עם החלב? מה עם האוכל? וכאן, וגם צדה לא עשו להם. והלכו אחרי משה רבינו, אחרי הקדוש ברוך הוא. תראו לי איזה מצב, הגיעו בני ישראל. הגיעו למצב נורא והיום. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. ממש, פתאום רואים, מצאו חן בעיני המצרים. לקחו כמה שלקחו בזאת מצרים. מה המטרה של קריעת ים סוף? מה המטרה של קריעת ים סוף? בוודאי שיש פה דבר שהוא לא מובן. אותו לילה, ליל שימורים מול השם. ממש ליל שאותו לילה נעשה אור. אותו לילה נזכר לכל דור ודור, אותו לילה נזכר. מה שעשה הקדוש ברוך הוא הבדל בין המצרים לבני ישראל. מי לא ישכח? ראו שאין עוד מלבדו. גם פרעה פחד, כי ביקש ממשה רבינו תפילות וברכות. נו, איך אפשר רבותיי להבין דבר כזה? רבותיי, תשמעו טוב, אין תשובה אחרת לזה. התשובה היחידה שיש, נכון, השיגו אמונה. אני אגיד לכם, אני מכיר הרבה אנשים שיש להם אמונה בהקדוש ברוך הוא, אבל בקיום המצוות הם לא משתדלים בקיום המצוות. אני מכיר המון, אני ברוך השם, אני מסתובב בעולם ואני רואה אנשים עם אמונה גדולה, אבל בעוונות הרבים בקיום המצוות הם חלשים. למה? כי חסר להם תורה. חסר להם תורה. תורה אין. רבותיי, תסלחו לי להגיד לכם, ראיתי גם בני תורה שיש להם, הם גדולים בתורה, אבל חסר להם אמונה.
לא לומדים מוסר. זה חסר, צריך שניהם. צריך את זה, ויאמינו בשם ושעבדו. צריך את שניהם, בסדר. עם ישראל השיגו את האמונה בהקדוש ברוך הוא. השיגו אמונה חזקה בהקדוש ברוך הוא. אז זה אין מנדיפליג. אבל היה חסר להם העיקר. את התורה היה חסר להם. וזה רבותיי, לכן הנס, היו בפסח נעשו שני שלבים של ניסים. הניסים שהיו ביציאת מצרים והנס של קעת ים סוף. הנס שהיה במצרים זה נס, ניסים, לחזק באמונה. אבל הנס של קעת ים סוף זה רבותיי, כמו שחז"ל אומרים, וישמע איתו, מה שמוע שמע, קעת ים סוף, מלחמת עמלק. מה יש בקעת ים סוף, מלחמת עמלק? למה לא דיבר על יציאת מצרים? כי לא יציאת מצרים, הוא הבין. אבל על מלחמת עמלק הוא הבין, כשיש רפיון בתורה, חסר ההשלמה של האמונה. האמונה זה ליחוד. והשלמה לאמונה, להיות קשור עם הקדוש ברוך הוא, זה התורה. זה מה ששמע איתו. מה שמע יתרו עוד פעם? קריאת ים סוף. מה זה הקריאת ים סוף? מה אומר קריאת ים סוף? זה יודע שזה אומר דרשיני. מה? רק את שניהם שמע. זה וזה. גם קריאת ים סוף שמע דבר. חז"ל אומרים שהיה ויכוח בין הים לקדוש למשה רבינו. משה רבינו אומר לו הקדוש ברוך הוא, נטה ידך על הים. זה מה שמשה רבינו עושה. והים הוא לא נקרא, פשוט לא נקרא. למה לא נקרא? אומר הים לקדוש ברוך הוא, אני נקרא רק לפני מי שישבו תורה. מי שלומד תורה נקרא לפניו. אתם עדיין לא קיבלתם את התורה, אני לא נקרא לפניך. אתם מבין? זה רבותיי מה ששמע יתרו. שמע יתרו שיש אמונה, ליחוד. אבל אם אין לאמונה השלמה, השלמה של עמלה של תורה, כבר יש חיסרון גדול ביהדות. צריך את שניהם, את ויאמינו בשם, שזה האמונה, ובמשה עבדו שזה התורה. זה מה רבותיי שיתרו הבין. ולכן רבותיי, נס של קעת ים סוף, וזה היה כדי להזכיר לבני ישראל, שלא הסתפקו רק באמונה שיש להם. האמונה שיש להם, אני ראיתי הרבה אנשים גם כן, שהיו בעלי אמונה גדולה, ברגע שהיה להם בעיה, הכל הלך. אבל מי שיש בו אמונה, וגם תורה, הוא לא. ראיתי סיפור על הרב חיים קניבסקי, עליו השלום, מאוד אהבתי אותו. מאוד אהבתי אותו. פעם היו לו בעיות בעיניים. ומרן רב שך, כששמע שיש לו בעיות בעיניים, אמר להם, אל תיקחו אותו לסתם רופא, קחו אותו לרופא טוב. למה? כי העיניים שלו זה העיניים של עם ישראל. קחו אותו איזה רופא טוב, ונתן להם שם של איזה רופא. טוב, לקחו אותו לרופא, אמר לו שיש לו קטרת, וצריך לעשות ניתוח בעיניים. וכמובן, אחרי כמה ימים שעשה ניתוח וסגרו לו את העיניים, הדבר הראשון שאמרו לו לעשות, לבוא ביום פלוני, להוריד את התחבושת מהעיניים שלו. אמר להם, תעשו לי טובה, ברגע שאתם מורידים לי את התחבושת מהעיניים, שימו לי גמרא מול העיניים. אמרו לו, למה? אמר להם, אם אני אתחיל לראות, הדבר הראשון שאני רוצה לראות זה הגמרא. מבהיל. מבהיל. זה מבהיל. על מה הוא חושב? הדבר הראשון שאני רוצה לראות זה הגמרא. זה הגמרא, התורה. התורה הקדושה. זה דבר... רבותיי, הקריאת ים סוף זה היה שבני ישראל ישמעו את הוויכוח שיש במשה לים. אמנם רבותיי, תסלחו לי להגיד לכם שיהיה לי מאוד צער על משה רבינו. איזה ביזיון סבל. משה רבינו מסכן, הוא מדבר לים. עד היום עושה ניסים ונפלאות,
כל מה שעושה מתקיים, וכאן יש לו בעיה. הקשר בזה אותו, בזיון. אבל יש אביר משה רבינו, שהתבזה שהים לא עונה לו, ככה שבני ישראל ישמעו, שאפילו משה רבינו, בגלל שעוד לא קיבל את התורה, גם בשביל הים לא נקרא, שהעולם ידע מה זה תורה. שלא יסתפקו רק ב... רק ב... לכן רבותיי, אין מה דיפליג, לא יצריך בכלל לכתוב פה את העניין של מתי התורה ניתנה. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור. אני יודע שאתם אוהבים סיפורים. סיפורים שאני חי אותם כל הזמן. להגיד לכם, לפעמים עד כמה האמונה חזקה מאוד, אבל אמונה שאין בה, זה כמו רבותיי, מי שרוצה לעשות מרק. כדי לעשות מרק צריך גם רוטב, גם מים וגם ירקות. אם יש לך רק ירקות לבד, זה לא יעולה, אתה לא תעשה סופה. אם יש לך רק מים, אין סופה, יש רק מים. רק מים מלוחים, זה מה שיהיה. צריך את שתיהם, גם את, את הירקות, גם את, גם את המים. אחרי זה אתה לא עושה כלום. אתה רוצה לאכול תבשיל. אם אין אש, הנה האוכל, הנה הבשר, הוא פה, חסר אש. צריך שניהם. לבודה האישה הזאת, איילה הייתה בהיריון, והם אנשים בסדר, גרים בטורונטו, ברוך השם, שומרים תורה ומצוות, לא, לא, אבל עושים ככה, חיים ככה וככה, לא, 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 לא משנה. ובאו סיפור לי, סיפור מבהיל, סיפור לי איך שפעם אחת, כשהיא הייתה בהיריון, בעבודת הרבים, כשעשתה בדיקות, הבדיקות לא יצאו בסדר. הבדיקות מראות שחס וחלילה בראש יש משהו, משהו גידול בראש. ודאי שהיו בפחד, מסכנים, זה הילד הראשון, וכמובן התפללו, הלכו לרבנים, התפללו, הלכו לקברי צדיקים, עשו פדיונות ועשו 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 ועשו. וכמובן גם אני השתתפתי איתם, אמרתי להם, תקבע איתם לתורה. תראו, שמע, אין לך ברירה. אמר לי, כל אחד אומר לי לעשות מצווה. אמרתי לו, תשמע, כל אחד נתן לך מצווה לעשות, אבל המצווה העיקרית זה התורה. ובחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם. נתתי שלכם בעיתם, ונתתי שלום בארץ. תלמד. תקבע עיתים לתורה. אז הוא שאל שאלה פשוטה. אמר לי, האם התורה היא תעזור? אמרתי, שמע, במתן תורה כל החולים התרפאו. כל החולים התרפאו. מה אתה רוצה להתפלפל איתי עכשיו? אתה מפלפל עם הרופא, אם הוא אין לך לקחת איזו תרופה? לא. לא מפלפלים, תעשה. ושיהיה לך ביטחון בהקדוש ברוך הוא. אז אשתו על ידו אמרה לו, אני אלך ללמוד תורה בשבילך. אז הוא אמר לה, לא, זה בישיבה, זה בכולל, זה פה, זה לא לנשים. אז אמרה לו, אז תלך. הנשים במייקה זכיין, בזה שהן עוקבות אחרי הבעל שלהם ללכת ללמוד תורה. והיא עמדה עליו. והיא קיבלה על עצמה לא ללכת יותר לרופא. לא רוצה לדעת. מה יש? כמה פעמים הלכה, כל פעם אומרים לה, גידול גודל, גידול גודל, גידול גודל, צריך להוריד את הילד, דדדדה. קיבלה לא ללכת, וזה גודל, וזה גודל, וזה גודל, וזה גודל. הלכה לרופא, אמר לה, הגידול הוא עוד שמה, והוא גדול. מסכנה. מסכנה. לא אמרה כלום בעלה. אם תגיד לבעלה, בעל יתייאש, הוא לא יצא בתרבות רעה,
שתקה. זה יעמוד לזכותה. לפני שילדה, הבעלה אמר לה, לא נלך אצל הרופא הראשון, נלך אצל הרופא השני, אצל הרופא האחר. אז כמובן אותו רופא האחר, הוא אמר, למה אתם מחליפים אותי? טוב, אנחנו לא רוצים להחליף. בסדר, צריך לעשות בדיקות, אוטרסון, דדדדדדדד. אמר להם, הכל בסדר, ברוך השם, בשעה טובה מוצלחת, בעת השם, בעוד יומיים, אפשר להיכנס לבית חולים וזהו. אז שאל אותו, מה פירוש הכל בסדר? מה עם הראש? איזה ראש? הגידול. איזה גידול? רבותיי, סהדיי במרומים, כך סיפרו לי, תסלחו לי אם הוספתי והפחדתי מהסיפור, בדיוק ביום רביעי שעבר בטורונטו. סיפרו לו את הכל, נתנו לו את כל התמונות, הוא לא מבין כלום. קורא לרופא הראשון, אומר לו, אני לא מבין. אתה עשית צילומים כאלה, אני לי יש צילומים אחרים, עשו פגישה ביניהם, התחילו להסתכל על כל הצילומים. התחילו להסתכל על כל הצילומים. שמאל, ימין, שמאל, ימין, רואים שאין כלום. ילדה בשעה טובה, ילד, ראיתי אותו השבוע שעבר. איך תבינו את זה? זה התורה, רבותיי. רבותיי, התורה זה הרפואה. וזה מה שקיבלנו. והדבר כזה לא צריך לפרסם. לא צריך להגיד תאריך על זה. התורה זה כל יום. שתהיה התורה בעיניך כחדשה. האדם מתחדש כל יום ויום. רבותיי, אני רוצה שתדעו דבר אחד. כולנו יחד לכמה דקות, ואני מסיים, נעשה קצת חשבון. איש מצווה דאורייתא ללכת שלושה פעמים בשנה. תאמינו לרבותיי, שבשבועות חשבתי על הרעיון הזה, התחלתי לרקוד לבד, התחלתי לשיר לבד. אמרתי, עד כמה התורה היא תחיל להשיק אותה. עכשיו אני מבין, אנשים קשורים ספר תורה, נשקים אותו. אני יודע איך הם נשקים אותו. אם נשקים אותו סתם ככה בדיעבד או משום כבוד, או באמת נשקים אותו משום שאוהבים אותו. אני לא יודע. אבל באמת, רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר אומר, אם האדם יודע מה זה תורה, עד כמה קשה אוהב בן אדם שעוסק בתורה, האדם ישמח וישמח. ראיתי לחתם סופר, אם אני לא טועה, שאומר, למה כשמרקדים עולים ויורדים? כשמרקדים קופצים, עולים ויורדים. אז למה? מה העניין של לקפוץ ולרדת? אז הוא אומר ככה, הוא אומר, שהאדם כשהוא שמח בתורה, הוא צריך לעלות ותעלות, אבל שלא ידע, שידע, שרגליים שלו יישארו למטה, שלו יהיה בעל גאווה. וואו, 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 זה מבהיל. כן, התורה זה, אתה עולה, זה כמו שראינו בפרק אבות, מעלה אותך, מגדלת אותך, מרוממת אותך, אבל אל תשכח, הרגליים שלך יהיו למטה, אל תהיה בעל גאווה. דע לפני מי אתה עומד, כי התורה נותנת כבוד לאדם, ולא ראיתי צדיק נעזב וזהו מבקש לחם. ראיתי אדם עשיר מאוד, לא רוצה להגיד איפה הוא גר, שכל העולם כולו תחת כפות רגליו. ופשוט, אשתו קיבלה מחלה, והוא מפורסם באמריקה, הוא תמיד כשהוא הולך, הוא הולך ככה בקומה זקופה, וכולם מכבדים אותו, נשיא ארצות הברית מכבדים אותו כי הוא נותן להם הרבה כסף לבחירות. ועכשיו אתה רואה אותו יושב ממולי כמו ילד קטן,
כמו אדם אבוד, אבוד, לא שווה פרוטה. הדבר הראשון שאמרתי לו, אמרתי לו, אתה רואה שהכסף, לי הזהב ולי הכסף, אמר השם. כשהאדם חושב שהוא הבעל הבית, אז הקדוש ברוך הוא מביא לו איזה ניסיון להזכיר לו שהוא אפס. שהוא אפס. ומצד אחר, רבותיי, היה בחדר המתנה איזה רב, ראש ישיבה, שגם הוא הגיע ממש ככה, אנחנו לא אומרים שזה מקרה, אנחנו אומרים הכל בהשגחה פרטית. הגיע איזה הראש ישיבה הזה, הוא גם בליכוד, גם הוא אשתו יש לה המחלה. והוא נכנס, ואני בדרך כלל קראתי לו שייכנס. אז יש לי פה אדם מיליונר, עשיר, אשתו חולה, יש לי פה בן אדם, צדיק, ראש ישיבה, אשתו חולה, ואני רואה את ההבדל ביניהם. ההבדל ביניהם, זה ראש ישיבה, יש לו אמונה בהקדוש ברוך הוא, מחייך, מקבל הכל באהבה, רואים צורת אדם על הפנים שלו, ומצד אחר, אני רואה בן אדם, רואים רבותיי שהתורה, היא מחזיקה את האדם בכל המצבים. ולכן כדאי לתפוס בה, כדאי להחזיק בה. אז רבותיי, כולנו יחד, נעשה ממש קיצור דרך, לחשוב, יש לנו שלושה חגים כל שנה. חג הסוכות, חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות. רבותיי, אתם זוכרים שאם אדם היה גר בקריית שמונה, להגיע עד ירושלים עם כל המשפחה שלו לקורבן פסח, כי בקורבן פסח אין, צריך לחנך את הילדים, צריך להביא אותם, לחנך אותם במצוות, שיראו את האבא של איך הוא מקריב קורבן פסח, ככה שגם הוא כשיגדל יקריב קורבן פסח. חינוך. כמה זמן לוקח להם לבוא מקריית שמונה לירושלים? לא היה אווירון, לא היה מסוק, לא היה רכבת, לא מכונית, לא כלום. או לבוא ברגל, או על חמורים, או על סוסים. כמה זמן היו צריכים לישון בדרך? זה גביר חם מאוד, פעמים גשמים. ייקח להם שבוע. מגיעים לירושלים, כמה ימים לפני ירושלים? יומיים, להתכונן. איפה ילכו לישון? איפה ללכת? ואחר כך, נו, אחר כך יש שבעה ימים של החג. אז כבר רבותיי, ראינו שכבר עברו כמעט שלושה שבועות, או קצת פחות משלושה שבועות. עכשיו צריכים להתכונן לחזור. חוזרים לבית שלהם. עוד פעם שבוע דרך. אז סך הכל, אולי זה 20 יום. ועכשיו צריכים כבר להתכונן לבוא לשבועות. עוד פעם, 10 ימים. רבותיי, מה הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה להם? אם חג השבועות היה באמצע השנה, בסדר. לפחות ליהודים לנוח קצת. אין מנוחה. ברוך השם, חג הסוכות, בין שבועות לסוכות יש 5 חודשים. אבל בין פסח לשבועות, כמה יש? אז מה נשאר לעם ישראל לעשות? להישאר 50 יום בירושלים? מה עם העסקים שלהם? מה עם הבית? מה עם הבית ספר? מה יהיה מי שיש לו רפת? מי שיש לו בהמות? מה יקרה איתם? הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו מצוות שאנחנו לא יכולים לעמוד בהן. לא נותן לנו ניסיונות. איך ניסיון, רבותיי, התחלתי לחשוב על עצמי. לפני 3 שבתות הייתי צריך ללכת למצוא איזה שיעור באיזה מקום. זה רחוק שעה ברגל בניו יורק.
והיה חם. רבותיי, עד שהגעתי לשם, הייתי כל-כולי רטוב. כל-כולי רטוב. ועכשיו, הייתי צריך לחזור. ואחר כך, היה לי עוד שעות במקום אחר. עברתי שבת, השם ישמור. אמרתי, איך בני ישראל עשו במשך כמה ימים, שבועות של דרכים, ברגל. לכן כתוב עליית הרגל. כי ברגל היו הולכים, רובם היו, לא כל אחד זכה שיש לו סוס, לא כל אחד זכה שיש לו חמור, וגם אם יש לו סוס וחמור, הוא שם שם את כל המסע עליהם, והוא הולך ברגל. אז מה יהיה? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא רצה ללמד לנו כמה היא חיבתה של תורה. שבשביל התורה עושים פעמיים הרגל, אחד קשור לשני. פסח ושבועות קשורים אחד לשני. ללמוד הווה גולה למקום תורה. חגגת את חג החירות? מה זה חג החירות האמיתית? זה שעוסק בתורה. אז זה חג השבועות. זה רעיון מבהיל. ודאי רבותיי, כשחולה היה עושה לנו את זה, בשביל סתם לספוח שבעה שבועות. ביקבתי מחינכה חדשה לשם, סתם ככה. ודאי ששבע. דבר שזה קבלת התורה. ולקבלת התורה אין עניין. שהתורה צריכה לכתוב אותו. לא צריך. כבר התורה כתבה פעמיים איך היה מתן תורה. פרשת יתרו ופרשת בית חנן. לא צריך להוסיף. אין, לא צריך להוסיף. למה? חיפשת או מצאת תאמין, אתה תדע. הייתי איזה יהודי שהוא רצה לקנות עסקה גדולה. ורצה להתייעץ. אמרתי לו, אני רב, אני לא בעסקים, אתה כן בעסקים. מה אתה שואל אותי? הוא הסתכל עליי. אמר לי, אומרים שבתורה, הפוך בה והפוך בה לכולה בה. אז לכן אני מתייעץ איתך. אז אמרתי, אז למה אתה לא עושה גם כן, הפוך בה והפוך בה לכל הבא? לא הייתה לו תשובה. אמרתי, למה אין לך תשובה? אמר לי, אין לי תשובה. אמרתי, למה אין לך תשובה? אמרתי, משום שאי אפשר לאהוב כסף ולאהוב תורה. זה רק פוסעים על שני סעיפים. או זה, או זה. התורה, אתה צריך, הכסף, אתה צריך להשתמש בו, רק לדברים טובים. אבל אם אתה, הראש שלך רק בכסף, אז אתה, סימן שאתה לא אוהב אותה. אז אולי תתחיל לקבוע עיתים לתורה. וזה רבותי חג השבועות. חג השבועות זה חג, ואני מסיים בזה, שמתחילים דף מחדש. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, ואני מסיים. יש לנו שני ימים בשנה שהם ימים של דינים ומשפטים. דין בראש השנה דנים אותנו כמה כסף נקבל, כמה לחיות, מי יחיה, מי ימות, מי בעיתו, מי לא בעיתו. מי יהיה עשיר, מי יהיה עני, מי יהיה בריא, מי יהיה חולה. זה בראש השנה, זה בתשרי. אבל בחג השבועות, אומרים הבעלי מוסר, דנים אותנו כמה תורה נקבל. למה רבותיי?
כי התורה עליה עומד העולם, כי בתורה הכל, הפוך בה והפוך בה את הכל הבא. ומי רבותיי שזוכה בדין ונותנים לו את התורה בחג השבועות, הוא בוודאי יזכה בדין בראש השנה. הוא בוודאי יזכה בדין בראש השנה. אם הקדוש ברוך הוא ראה אותנו, כמה אנחנו אוהבים אותה, כמה אנחנו השקענו בה, בבין הזמנים, בבין הסדרים, ועוסקים בה, ולומדים אותה, ואוהבים אותה, ונושמים אותה, וטועמים אותה, ודאי שהקדוש ברוך הוא ייתן. זה כבוד גדול השם. אבל אם הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו לא אכפת לנו בה, לא אכפת לנו בה, יש לנו יותר עדיפיות לדברים אחרים, אז בוודאי שהקדוש ברוך הוא, מה ייתן לנו? אני רבותיי, בעבודת הרבים, גדלתי שאני לא אוהב לאכול שום. את השום אני לא אוהב אותו. אמנם הוא טעים, יש לי לחץ דם, כל אומרים לי השום אותו בשבילך, אבל אני לא יכול, זה הגוף שלי לא סובל אותו. רבותיי, כשמזמינים אותי ונותנים לי שום, אני אומר להם, רבותיי, אני לא יכול, אני לא נוגע בזה. האם עוד פעם יציעו לי את השום? ודאי שלא, יודעים שאני לא אוהב. יודעים שהשום זה גועל נפש בשבילי. להבדיל אותו דבר התורה. אם הקשחו את אדם שיש לו גועל נפש, אדם לא אכפת לו מהתורה, מה ייתן לו? נכון, הוא מציע לו. אבל כשהקשחו כבר ראה שהשנה שעברה לא אכפת לו, ראה כל השנה לא אכפת לו, מה יציע לו? אז אין לו מה להציע לו. רבותיי, התאריך של מתן תורה לא כתוב. מי שאוהב אותה, מקבל אותה. לא משנה באיזה תאריך, לא משנה באיזה יום, לא משנה באיזה שעה, לא משנה באיזה יום בשנה, יום בחודש. העיקר הוא רוצה אותה. הנה היא מונחת בקרין זווית, מי שרוצה אותה יבוא. אתם הבחור ישיבה אשריכם. אשריכם אני ודאי שקיבלתם הרבה השנה, אני ודאי. כשרואה אש, באו פעם אצל חפץ חיים, אמרו לו, זה אברך, הוא בא מאמריקה ללמוד תורה בישיבת מיר. ככה אמרו לחפץ חיים. אמר להם חפץ חיים, נו, אז מה הבעיה? הוא בא מאמריקה לישיבת מיר. הקדוש ברוך הוא בא מהשמיים לתת לנו את התורה. מה אתם אומרים? הקדוש ברוך הוא, המרחק בין השמיים לעולם זה מרחק מיליארדים של קילומטרים. הוא ירד, מה הבעיה? ולמה הקדוש ברוך הוא באמת ירד? כדי שאדם ידע, אם הקדוש ברוך הוא ירד לכבד אותנו ולתת לנו את התורה הקדושה, עד כמה אנחנו צריכים להעריך אותה? ואני ודאי שאתם מעריכים אותה, ואני יודע בוודאי שאתם אוהבים אותה, אחרת מה אתם עושים פה? ולכן בעזרת השם שהדברים הללו יהיו לשם חיזוק ותתחזקו, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה. שמעתי שהייתה חתונה של איזה אחד הבריחים, שאם אני לא טועה קוראים לו יגאל, לא? בחור שהתחתן, השבוע או השבוע שעבר, אני לא זוכר, ואני לא הייתי פה, ואני מאחל לו מזל טוב, מאחל מזל טוב לכל אלה שהם עומדים על הפרק, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם, זיווגים טובים, אני תמיד אני אומר, מה? שהשם ישמור אותם, אני תמיד אני אומר, שברוך השם זכיתי לשני נשים. אמנם, לא עברתי על החרם של רבינו גרשום, אבל יש לי שני אנשים. יש לי את אשתי והתורה הקדושה. זה אשתי.
אני אוהב אותה, כמו העיניים שלי. וכל מי שאוהב אותה, אוהב את אשתו, השנייה. תמיד. זה התורה הקדושה. זה מה שאנחנו אומרים בכתובה. הקדוש ברוך הוא החתן, ואנחנו זה האישה. כי בנו את התורה הקדושה, כתובה, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא חייב לנו, ואנחנו חייבים לו. בפרט רבותיי, במצב היום של... היום זה מצב של, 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 של קיץ, עד כמה צריכים לשמור, שמירת העיניים, כמה אהבתי איזה מנהל, איזה סמינר בחול, שאמר לי, כבוד הרב, באתי רק לקבל ברכה. אמרתי לו, איזה ברכה? אמר לי, שמירת העיניים. אני המנהל של הסמינר, ואומנם פה אשתי עובדת, הבנות שלי עובדות פה, המשפחה שלי, אבל לפעמים נשים באים, והייתי צריך הרבה תפילות, תפילות וסיעת הישמיה, שלא אקשל. אמרתי לו, כל הכבוד לך, אם אתה אומר ככה, אשריך וטוב לך, ודאי שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך. אנחנו רבותיי, כולנו לומדים ברוך השם התורה, שומרת עלינו, האור של התורה שומע על העיניים שלנו, אבל עם כל זאת רבותיי, צריך לעשות מאמצים, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה. תודה רבה לצוות הישיבה, לראש כולל החדש, שהשם ישמור אותו, למשגיח הישיבה, ברוך השם, ששמעתי עליו דברים טובים, ורפואה שלמה לרב רווח, ושהשם ייתן לכם את כל משאלות לבכם טובה. אמן.